שובי כאן, שיר של יוני רכטר, מילים עלי מוהר, ריקוד שלי, תודה מראש לאלעד. ריקוד שני חלקים, אנחנו מתחילים עמידה קסקסית, אחיזה גבוהה, בין רגל שמאל, בת רגל ימין, פנים אל כיוון ההתקדמות. שני צעדים, אחת ושתיים, סובב את הבת. נד, נדה, סיבוב חזרה. אנחנו ממשיכים חילוף סיכול נגד הכיוון, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, משקל ועכשיו הבת ברגל ימין, הבן ברגל שמאל, אנחנו מבצעים מן צעדה תימנית, מחליפים מקום, אחת, שתיים, שלוש, אחת, שתיים, שלוש, פנינו, שני בני הזוג עם הפנים אל כיוון ההתקדמות. אנחנו ממשיכים בין פנים הבת החוצה, פתח וסכל, לאחור ולפנים, אנחנו פנים אל פנים, הצידה חזור, לאחור ולפנים. בת עוברת מתחת ליד שמאל של הבן, בנעלה, אחת, שתיים, שלוש, חוזרים, שתיים, שלוש, בת בפנים בן בחוץ, כפיפה אחד אל השני, כפוף, שתיים, שלוש, וחוזרים כל אחד למקום שלו בשלושה צעדים, בת בשמאל, בן בימין, אחת, שתיים ושלוש. ושני בני הזוג עם פנים אל כיוון ההתקדמות לחלק השני. אנחנו נרקוד שוב את החלק הראשון, בן בשמאל, בת בימין, אחת, שתיים, סיבוב, שתיים, שלוש, אחת ושתיים, סיבוב, חזרה, חילוף, שתיים, שלוש, ארבע, עלה ורד, תימני לאחור, פתח וסכל, פתח וסכל, תימני לאחור, משקל, משקל, לאחור ונעלה, אחת ושתיים, חזור, שתיים, שלוש, כפיפה, שתיים, שלוש, אחת, שתיים וסגור, בין רגל שמאל פנויה, בת רגל ימין פנויה, שנינו עם הפנים אל כיוון ההתקדמות. אנחנו ממשיכים פתיחה הצידה והבת פונה אל הבן. אחת, שתיים, שלוש, אל הבת, שני צעדים. בן עושה כפיפה אל הבת, אחת, שתיים, שלוש, ושנינו עושים מתיחה לאחור, מתח, שתיים, שלוש, החלפנו מקום. פתח וסכל, פתח וסכל, חצי סיבוב, אנחנו חוזרים בשני סיכולים. סכל ושתיים. כאן לבן ולבת יש תפקיד שונה. הבן עושה ברגל שמאל סיכול ועלייה, סכל ועלה, והבת סיבוב שתיים ועולה. וככה זה נראה. בואו נעשה את הפתח סכל, בואו תסתכלו איך זה נראה ביחד. פתח וסכל, פונים וסיכולים. סכל, סכל, אחת, שתיים, שלוש. שנינו עלינו, הרגל שלנו פנויה בת שמאל בין ימין, ואנחנו מתחילים לאחור. לאחור שתיים לפנים, לאחור שתיים, אחת, שתיים וסגור ארבע. סוף הריקוד, הצידה אל הבת, הצידה אל הבת, כפיפה לאחור ולמבדה, אחת, שתיים, שלוש, ארבע. עובדים, עוברים לעמידת מוצא, להתחיל את הריקוד מההתחלה. תודה רבה. תודה אלעד. מבולבלת ויפה, היא לא השתנתה. יום בהיר אחד עזבה, והנה חזרה. מרעידה בי בהלה, מניסה שלווה. כיתה כמו תמיד, אין עבר ואין עתיד. רק הרגע החולף, לא חוזר יפה כואב. והכל פתאום אחר, מסוער יותר, מהיר יותר, יפה יותר אחר. שוב היא כאן ושוב הכל, כמו מההתחלה. שוב אני עומד מולה, בלי לומר מילה. חיוך בהיר שלה, מול אותו הצחוק. הפרידה נראית פתאום כמו חלום רחוק. כיתה כמו תמיד, אין עבר ואין עתיד. רק הרגע החולף, לא חוזר יפה כואב. והכל פתאום אחר, מסוער יותר, מהיר יותר, יפה יותר אחר.
הכל מאבד צורה.